בגיהנום. אם אתה חושב שיש טוב ורע, ואתה עדיין חושב שיש אתה ואלוהים וזה שתי ישויות נפרדות, אז אתה בגיהנום, ולא משנה אם קוראים לך משיח, או קוראים לך משה, או קוראים לך אלימלך, או קוראים לך שלתיאל, אין שום משמעות. לא משנה איפה אתה נמצא, אתה יכול להיות בגן עדן עם רבי שמעון או רבי תרנגול, לא משנה. אם אתה לא מבין שאתה ואלוהים זה אחד, אתה בגיהנום, סוף פסוק נקודה. ולא משנה איך קוראים לך, ולא משנה מי אתה, ולא משנה מה אתה, זה כל הסיפור כולו. או שאתה מבין וחווה את אלוהים בכבודו בעצמו, דרך האני שלך, דרך בחינת המה שלך, דרך הזה של הכלום, או שאתה בגיהנום, סוף פסוק נקודה. ובורא העולם אומר, הביאו עליי כפרה, כי הוא ברא את הרע. וזה בעצם ה... קו זכות, לכן הוא דן אותך לקו זכות, כי הוא מבקש סליחה על זה, כביכול הוא מבקש ממך סליחה על זה שהוא ברא את הרע, על זה שהוא ברא לך את היצר רע. וזה בעצם הקו זכות, כי אם אתה מבין שהוא ברא לך את היצר רע, כי הוא דן מבקש את זה סליחה, אז ממילא, זה הקו זכות שלך, ממילא הוא לא יכול לשפוט אותך על שום דבר, כי בכלל הוא גרם לך לעשות את העבירות. או את המצוות, במילה אתה גם לא יכול לבקש שכר, כי גם שכר אי אפשר לבקש. כי מי קדימה אני ואשלם, הרי מי בכלל נותן לך לעשות את הפעולות שלך בורא עולם? ורבי נחמן המשיך, כי גם הוא, אוקיי, נמצא שאנו רואים גודל רחמנות שלו, כן, הוא לבדו התברך ראוי לדון את העולם, כי הוא התברך יודע מקום כל אחד ואחד. כי כל המקומות הם אצלו התברך, כי הוא מקומו של עולם, ואין העולם מקומו. רבי נחמן אומר, תבין, כל המקום כולו, כל מימד המקום, כל מרחב הזמן נמצאים בתוך אלוהים, זה בכלל חלק ממנו. זה יד שלו, זה ביטוי שלו, כי ההוא קמצא דלבושה מלבובה, זה בכלל הוא עצמו ממש. מה שייך לבקש סליחה, מה שייך לבקש בבקשה, מה שייך להתנצל, מה שייך בכלל. זה, הוא עצמו ממש בכלל. כי אף על פי שאנו מוצאים מקומות שהיה בהם השרת השכינה, כגור בבית המקדש, אין הכוונה חס ושלום שנצטמצם שם אלוקותו יתברך חס ושלום, כמו שאמר שלמה, אין השם המשמע שם אומר על פילוקה, אף כי הבית הזה וכו'. למרות ששלמה גם לא היה חכם גדול, כי מה הוא אמר? עיני השמיים ושמע השמיים לא יכול כאילו כאן, אף כי הבית הזה. הוא חשב שיש אלוהים שהוא מאוד גדול, והוא אומר לו, תקשיב, אתה כל כך גדול שאתה לא יכול להיכנס לתוך הבית. הוא לא הבין שאלוהים זה בכלל הבית. מה זאת אומרת? אין עוד מלבדו בכלל. היד שלך זה הוא, האוזן שלך זה הוא, השיער שלך זה הוא, כל דבר זה הוא בכלל. מה שייך להגיד, הבית לא יכיל אותך. אם הוא היה חווה את הבורא שזה ההוויה עצמה, לא המציאות, ההוויה שמהווה את הזמן ואת המקום, מה שיש לפני הזמן, המקום שמהווה את הכל, אז במילה בכלל לא היה לו את המחשבה של אתה כל כך גדול שלא תיכנס לתוך הכוח הזה. מה זאת אומרת? הוא נכנס לתוך הכוח הזה, הוא עושה את הכוח, הוא, כל העולם כולו זה הוא בכלל. כי פעם דרך אגב תפיסת האלוהים הייתה שונה. אברהם לדוגמה היה עובד אלילים. אברהם היה עובד אלילים. למה היה עובד אלילים אברהם? כי כולם חשבו שאלוהים זה עץ ואבן. אברהם חשב שזה איזה ישות שנמצאת בשמיים, הוא לא קלט שאלוהים נמצא בתוך העץ והאבן. אם אמר לך אדם אחד אלוהיך, אמר לו בכך גדול שברומי, בתוך העבודה הזרה, זה עצמו אלוהים. אם אברהם היה לאמונה אמיתית, במקום לך לשבור את הפסלים, אמר, בוא אני אסביר לכם שגם בתוך הפסלים אלוהים נמצא, שבתוך הפסלים מלובש הבורא, כי הבורא מחיה את הפסלים, מה אתה רוצה? מה זה מחיה את הפסלים? מה הכוונה? אנשים חושבים שאלוהים זה מישהו שנמצא בחלל החיצון, איפשהו שם נמצא, ברא את העולם לפני כמה אלפי שנה ואז עזב אותו. אלוהים זה מה שברגע הזה גורם למציאות להיות כפי מה שהיא ברגע הזה. אלוהים זה הדבר שממנו עשויים כל הדברים, זה החומר שממנו עשוי הכל. אלוהים זה לא מישהו, אלוהים זה לא ישות, זה לא בן אדם, זה לא מישהו דתי, זה לא מישהו חילוני, זה לא בן אדם אפילו, זה לא חתול, זה לא דומם, זה כלום, זה הוויה חסרת כל הגדרה שמהווה את הכל. ההוויה של הכל זה אלוהים. לא יכול להיות קיים שום דבר בלי הוויה.
שום דבר לא יכול להיות קיים בלי אלוהים. ואם קיים משהו בלי הוויה, זה אומר שהדבר מהווה את עצמו, וגם אז הוא עצמו אלוהים. זאת אומרת, אין אפשרות להתחמק מכך. או שההוויה מחוץ לדבר, או שהיא בתוך הדבר, אבל ההוויה ישנה. משהו פה קיים תמיד, בכל מקרה בין קרוב בין כך, שזה בעצם אלוהים. ומהפרספקטיבה הזאת בעצם, ברור שהוא דן אותך לכאן זכות. כי מה שהיה שהמציאות, שהכוח שמניע את המציאות יבוא לך בתלונה, מה שייך בכלל? מה שייך שהסיבה הראשונה שמסובבת את כל הסיבות ושהיא אחראית לכל מה שאתה עושה, מה שייך בכלל שהיא תבוא לך בתלונה? על מה היא תבוא לך בתלונה? רק, מחמת שהיה שם דברים נעים, כי בבית המקדש שהיה ציור עדות לדבר בראשית וציור עדת הלדן, אתם המשיך לשם תושרי ברך. זאת אומרת, אנשים בטעות חשבו שאו אלוהים נמצא כאן, כי באופן יחסי האחדות של הבורא התגלתה יותר במקום מסוים בשכל המצומצם של בני האדם הטיפשים שלא רואים את בורא עולם בכל דבר. אבל הוא התברך אין העולם מקומו, רק הוא מקומו של עולם בכלל. לא רק שבורא עולם לא חושב שבית מכנסת יותר דרש מבית שימוש, אלא שבבחינתו זה בכלל אחד. זאת אומרת, זה נכון שבני האדם שהשכל שלהם מצומצם, אז הם חושבים שפה נמצא אלוהים ושם נמצא מלאך המוות, וזה נכון. ולכן אסור לנו בדברי תורה במקומות המטונפים. זה האנשים המטופשים שחושבים שהתורה שלהם זה דבר קדוש, אומרים לא, אלוהים זה רק בבית כנסת, זה רק לא בית מדרש, זה לא במקומות המטונפים. אבל בן אדם שיש לו שכל בקודקודו, ומבין שהמקומות המטונפים עצמם, ההוויה עצמה של המציאות, המציאות עצמה, היא כרגע מתאהבה מהבורא. מה שייך להגיד שפה מותר ופה אסור? מה שייך בכלל? מי אתה בכלל? אתה לא קיים. אין עוד מלבדו בכלל. מה בכלל שייך להגיד? מותר, אסור? איפה זה בא בכלל המחשבה הזאת? מאיפה היא באה בכלל? לא ברור. ועל כן הוא התברך יכול לעשות ראש השנה, שהוא יום הדין, כי הוא מקיים אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו, כי הוא מקומו של עולם כנען. ובעצם פה רבי נחמן מסביר שבעצם הקו זכות היחידי שיכול להחזיק לאדם נגד כל דבר בעולם זה הקו זכות של האין בחירה. ואני אחדד ואומר, כי רבי נחמן אומר שזה שאדם חושב שיש לו בחירה זה רק בגלל שאין לו שכל, כי מה לאדם שכל? לא מבין שאין לו בחירה. רבי נחמן כותב את זה בפירוש, שהסיבה שיש לאדם בחירה זה כי אין לו שכל להבין את השכל של הבחירה והידיעה, ולהבין שהבחירה זה חלק מהידיעה. האדם לא מסוגל להבין שהוא גם מרגיש שיש לו בחירה וגם הצד שני על הבחירה. הוא לא מסוגל, הוא כל כך טיפש שהוא לא מסוגל להבין שיכול להיות שרק מרגיש, שאין לך. כמו שיש תחושה של אוויר ויש תחושה כזה, יש תחושה של בחירה ואין לך בחירה, זה רק תחושה, אין זמן, יש לך רק תחושה של זמן. אין מקום, יש לך רק תחושה של מקום. אין יש, יש לך רק תחושה שלי, זה רק תחושה, זה רק מדמה. זה רק דמיון, זה רק חלום, אדם לא מסוגל להבין את זה. ובעצם, אם האדם היה מבין את זה, זה בעצם הקו זכות, זה בעצם הקו זכות שהוא יכול שבעצם מלמדים על כל דבר ודבר. ורבי נחמן אומר שאם האדם שכל, אז ממילא הייתה מתבטלת אצלו הבחירה. ומה קורה אצל מי שמתבטלת אצלו הבחירה? אז הוא הופך להיות מלאך. אבל הוא הופך להיות מלאך רק בנפרדות. רק בנפרדות בעולם הזה הוא הופך להיות מלאך. כי מצד שורש נשמתו הוא מעל המלאכים. ויש לו בחירה, כי הוא הבורא בכבודו ובעצמו. כי אם האדם באמת יבין שהוא כלום ממש, בסופו של דבר הוא יגיע למה שנקרא יחידה דיחידה. ולא יהיה הוא והבורא, יהיה רק אחד. ואז במילה ברור שיש לך בחירה. אתה בוחר את הכל, אתה בוחר את הרצון שלך, אתה בוחר את הבחירה שלך, אתה בוחר את כל מה שישנו, אתה מצמצם את עצמך ומכניס את עצמך לתוך נשמה שנכנסת לתוך גוף. והכל קורה בפחות מרגע אחד. בו זמנית, אתה גם אלוהים בכבודו ובעצמו, וגם בן אדם בשר וגם נשמה, וגם בן אדם בשר ודם, וגם שאר הצמצומים. והכל בו זמנית, הכל אחד בו זמנית. גם הזמן והמעל הזמן גם הם בו זמנית. זה מבחינה לבדך נבע בקודש. השם יורחם, היינו שהשם יתברך המשיך רק קדושתו לבית המקדש מחמת שהשם דברים נעים, אבל הוא יתברך בעצמו, אין עולם מקומו, רק הוא מקומו של עולם.
ועל כן, עכשיו, כמה אנשים באמת יכולים להגיד שכשהם מתפללים לאלוהים, הם באמת מתכוונים למי שמתפלל דרכם? כי אם הוא מקומו של עולם, וכל המקום כולו נמצא בתוכו, אז גם אתה נמצא בתוכו. זאת אומרת, אתה בתוך מחשבה שלו בכלל, בכלל הוא חושב אותך. אז אתה מתפלל למי שחושב אותך? מי אתה? איך אתה מתפלל? אתה בכלל לא מתפלל, זה הוא מתפלל לעצמו. הוא מתפלל לעצמו, דרכך. מצד האמת, אתה בכלל לא קיים כלל כללו. ואין אתה והוא, זה בכלל אחד. אבל מצד הנפרדות, זה הוא מתפלל בכלל דרכך. ומצד הפנימיות יותר, זה בכלל אתה. אתה, כאלוהים, מתפלל דרך אתה, דרך הנשימה שלך, דרך הגוף שלך. זה האמת. על כן השם לאורך ימים, היינו שהוא יתברך יכול לעשות ראש השנה שהוא יום האריכתא כנ"ל. שדרך אגב, יום האריכתא זה מבחינת מעל הזמן. מעל הזמן פירושו, הזמן שיש מעל הזמן, שזה מבחינת ביטול הזמנים. מבחינת ביטול המקום, מבחינת ביטול הישויות. ומי שאוחז בבחינת כיסא הכבוד, בבחינת שורשי הנשמות, הוא גם כן בבחינת מקומו של עולם, בבחינת בכיסא כבוד הנחילים, כי השם יצוקי עבוד השת על הנתבל, דענו על בבחינת כיסא הכבוד, שורשי הנשמות, על זה זהו מקומו של עולם, כנב השת על הנתבל, וכן הוא יכול לעשות את השנה. זה נקרא שאדם נכלל באין סוף. רבי נחמן פה מסביר לך, לאחוז בשורשי הנשמות, שזה בעצם מתחבר לנקודת התחלה, לאחוז בשורשי הנשמות, פירושו, להיכלל בבחינת מקומו של עולם, שאתה עצמך תהיה מקומו של עולם, על ידי זה הוא מקומו של עולם. וזה פירוש, זאת אומרת שהאדם עצמו חווה את אלוהים בכבודו ובעצמו. זה הכל. ואלוהים זה לא זה שנתן את התורה, אני אחזור ואסביר עוד פעם, אלוהים זה גם לא זה שברא את העולם. אלוהים זה זה שברא את מי שברא את העולם. זה שברא את הרצון של הבורא. זה זה שברא את הסיבה הראשונה, זה מי שהיה לפני הכל, הראשון שהיה לפני